אנסמבל פרסונות בבקשה. תארח בערב גשום וחורפי זה, לערב מענה של שיר. אנחנו הפרסונות שרות ביחד כהרכב כשנתיים. בניצוחו של שי לב, מוזיקאי מוכשר בלילות, ובימים פסיכולוג מוכשר לא פחות, שיודע להכיל ולאחד קבוצת נשים עוצמתיות כמונו. נשיר הערב חמישה שירים. נפתח בשיר ללא שם שכתב הלחין שלום חנוך. רומי רוחמן, רומי, תלווה אותנו בנגינת חליל. נמשיך עם רק אתמול, אותו כתבה רחל שפירה והלחין יצחק לפטר, ומשבר אמון, מילים ולחן, דני ליטני. מקווה שתהנו. Ooh, la la, ooh, la la.
נהנתם? כי אנחנו כן. נעבור עכשיו לשיר אתה פה חסר לי, אותו כתב והלחין אביב גפן, עם סולו של הזמרת טלי גרנות ממייסדות ההרכב, ונסיים בסוף לסיפור שנכתב על ידי ינקל רוטבליט והלחינה יהודית רביץ עם הסולנית הכישרונית הדר זין. אבל כדי שלא תברחו אחר כך, אז אני רוצה כבר להודות לחבורת נבי מונוסון שהזמנתם אותנו לערב הנפלא הזה, ותודה לשי לב. ותודה לשי לב על העבדים הנהדרים. תודה כמובן לכל בנות הרכב המוכשרות, כיף לשיר איתכן, ושנזכה לעוד ערבים מענים כאלה. תודה לכם. גשם כיסה את אספלט הכביש ביום הכי קר בשנה, ועיניי שלי טפטוף מקומי כי יש סדק בלב אהבה. כשהלכת מכאן לא ידעת לאן, מסגרת פניי בחלום, לטקטוק השעון. Thank you.